בעיני בני האדם, העולם בלילה נראה חסר צורה בגוון אפור ואחיד. לעומת זאת, בעלי חיים רבים שפעילים בלילה חווים עולם עשיר ומגוון, גדוש בפרטים, צורות וצבעים. אז מה ההבדל בין האש לבני האדם? אשים ובעלי חיים ליליים רבים אחרים רואים בחושך כי העיניים שלהם מותאמות לפיצוי על המחסור באור. כל העיניים, כאלה שמותאמות לראיית לילה וכאלה שלא, תלויות בתאים קולטי אור שנמצאים ברשתית, כדי לזהות חלקיקי אור שנקראים פוטונים. התאים קולטי האור מעבירים מידע על הפוטונים לתאים אחרים ברשתית ובמוח. המוח מסנן את המידע הזה ומשתמש בו כדי לבנות את תמונת הסביבה שהעין קולטת. ככל שהאור בהיר יותר, כך יותר פוטונים פוגעים בעין. ביום שמשי, למעלה מפי 100 מיליון יותר פוטונים זמינים לעין מאשר בלילה מעונן ללא ירח. בחושך יש לא רק פחות פוטונים, אלא הם גם מגיעים לעין בצורה פחות אמינה. המשמעות היא שהמידע שהתאים קולטי האור אוספים משתנה לאורך הזמן, וכך גם איכות התמונה. בחושך, הניסיון לזהות את הפיזור הדליל של פוטונים שמגיעים באופן אקראי, קשה מדי לעיניים של רוב בעלי החיים היומיים. אבל לבעלי החיים הליליים זה רק עניין של הסתגלות. אחד מסוגי ההסתגלות הוא גודל. לדוגמה, גלגלי העיניים של הקופיף גדולים כמו המוח שלו, מה שהופך אותו ליונק בעל העיניים הכי גדולות ביחס לגודל הראש שלו. אם היחס בין העיניים למוח של בני האדם היה דומה, העיניים שלנו היו בגודל של אשכוליות. גלגלי העיניים המוגדלים של הקופיף לא התפתחו כדי להפוך אותו לחמוד יותר, אלא כדי לקלוט כמה שיותר אור. לעיניים גדולות יותר, יש פתחים גדולים יותר שנקראים אישונים, ועדשות גדולות יותר כדי לאפשר לאור רב יותר להגיע לתאים הקולטנים. הקופיפים סורקים את הסביבה הלילית בעזרת עיניים ענקיות, ואילו החתולים עושים זאת בעזרת העיניים הנוצצות שלהם. עיני החתולים מקבלות את הברק שלהן ממבנה שנקרא רפידית אור, שנמצא מאחורי התאים קולטי האור. המבנה הזה מורכב משכבות של תאים דמויי מראה, שמכילים גבישים שמחזירים את האור הנכנס בחזרה לכיוון התאים קולטי האור ומחוץ לעין. התוצאה היא זוהר מסתורי וגם הזדמנות שנייה לתאים קולטי האור לזהות פוטונים. למעשה, המערכת הזו היוותה השראה לעיני החתול המלאכותיות שאנחנו משתמשים בהן בכבישים שלנו. לעומת זאת, קרפדות הסתגלו לפעולות איטיות. הן יכולות ליצור תמונה גם אם רק פוטון אחד בודד פוגע בכל תא קולט אור בכל שנייה. זה מתאפשר הודות לתאים קולטי אור שאיטיים ביותר מפי 25 מאלו של בני האדם. המשמעות היא שקרפדות יכולות לאסוף פוטונים במשך עד 4 שניות, וכך לקלוט הרבה יותר מאשר העיניים שלנו בכל מרווח זמן של ראייה. החיסרון הוא שזה גורם לקרפדות להגיב מאוד לאט, כי הן מקבלות תמונה מעודכנת רק כל 4 שניות. למזלן הן רגילות לצוד טרף איטי. במקביל, הלילה רוכש חרקים כמו האשים, שיכולים לראות את צבעי הפרחים שהם אוהבים אפילו באור הכוכבים. זה מתאפשר בעזרת שיטה מפתיעה. הם מוותרים על פרטים בראייה שלהם. המידע מתאים קולטי אור סמוכים מקובץ במוח שלהם, כך שכמות הפוטונים שכל קבוצה קולטת גבוהה יותר לעומת קולטנים בודדים. עם זאת, קיבוץ תאים קולטי אור גורם לאובדן פרטים בתמונה, מכיוון שפרטים עדינים דורשים רשת צפופה של תאים קולטי אור, שכל אחד מהם קולט פוטונים מנקודה קטנה אחת במרחב. הסוד נמצא באיזון בין הצורך בפוטונים לבין אובדן הפרטים באופן שעדיין מאפשר למצוא את הפרחים. בין אם העיניים איטיות, ענקיות, נוצצות או בעלות רזולוציה נמוכה, שילוב של ההתאמות הביולוגיות האלה הוא שנותן לבעלי החיים הליליים את יכולות הראייה הייחודיות שלהם. דמיינו איך היינו רואים דרך העיניים שלהם את העולם מתעורר לחיים עם שקיעת השמש. אם אתם אוהבים ללמוד, הרשמו לערוץ שלנו. מדי שבוע אנו מפרסמים סרטונים חדשים על כל דבר, החל מההיסטוריה של העולם דרך עיניהם של חתולים, ועד לפיתוח יכולת ההקשבה. המשיכו לצפות ושמרו על הסקרנות.